מדינת ישראל הוקמה כמדינה יהודית ודמוקרטית. הדמוקרטיה הישראלית איתנה, אבל איתנותה אינה פותרת אותנו מלפעול לשמרה. ולכן אני הוריתי לגנוז את החוק לשימוע שופטים בפני חברי כנסת, והודעתי שאני מתנגד להצעת החוק שתועלה היום בעניין הגבלת עתירות לבג"ץ נגד המדינה. אני אפעל כך בכל פעם שיגיע לשולחני חוק שעלול לפגוע בעצמאות בתי המשפט בישראל. אני רוצה להבהיר, בתי המשפט בישראל זה, הייתי אומר, אחד מאבני התווך של הדמוקרטיה הישראלית. זה לא מוסד רקוב, כפי שמי שאמר את זה, זה מוסד חשוב, מוסד בריא, זה מוסד חיוני להמשך החיים הדמוקרטיים שלנו כאן. ולכן אנחנו נשמור על בתי המשפט. תודה רבה.